מרשים מאוד, ההיענות, האווירה פה. בואו נקווה ששתי הקבוצות תגענה בווייב שהקהל הגיע, של אנרגיה, של שבאו לתת שואו, שבאו ליהנות. יוצאים לדרך. בוזגלו מעלה ברגל ימין. דיאגו קוסטה בא לעזור בהגנה. וזה קרן לא טוב להרבה מאוד שנים קדימה. קוקה מעלה את הכדור לרחבה. הנה ההתערבות הראשונה. קוסטה. הוא הבלם הצעיר, פרנסיסקו מונטרו, בין ה-20. כמובן שלא שני הבלמים הקבועים של אתלטיקו. מונטרו הצעיר ולידו דומה של רחץ ונשאר. בניון עכשיו, יופי של כדור! וואו! זה היה יכול להסתיים בשער. יש קרן. המספר שהוא לא הרבה, אבל לא מעט שנים היה בעדיפות התנועה של צרפת, בסגל, ואפילו תמיד את המלמה. אפשר לספור אותו, דברו על זה בסביב המשחק. איתן קטינס, ראינו אותו פעולה מצוינת בתחילת המשחק, גם הפעם הולך עד הקו, קלטינס במירוחה, הנה החלמת! בוזגלו! ביתר ירושלים אחת, אתלטיקו מדריד אפס, בוזגלו, קטינס משחק בתפקיד שהוא לא אמור להרגיש בו נוער. והוא עושה פריצה שהרבה מגנים שמאלנים היו חולמים עליה. דריבל אדיר, ובוזגלו עושה כניסה שאנחנו לא רגילים הרבה לראות מבוזגלו, לעומק, לרחבה, לסיים בנגיעה. בדרך כלל הוא אוהב לבנות המהלכים, פה מצטרף נהדר. איזה יופי של דריבל של קטינס, איזה סיומת. ודיברנו על זה שלאתלטיקו אין על משחק אגפים, כל הרביעה שלנו ים באמצע, זה הזדמנות לשחקני האגף של ביתר. קטינס, פלומה, קונטה, בוזגלו, לקחב. טובה ביותר בספרד, אולי הטובה ביותר באירופה. אתלטיקו לא התכוננה למשחק כמו שהיא מתכוננת, כן? היא עשתה פה אתמול להיום הרבה טיולים ויציאות בלילה, אבל אולי השער הזה יוציא יעיר את השחקנים, כן, כי... זה הראשון של... 4 שנים לצפות שאתלטיקו עם ההגנה הטובה ביותר בספרד. ניתן תומה למרשה. מאבד את הכדור, אבל עדיין אתלטיקו דרך אגף ימין עם אריאס, שקלטיץ' שם עבר אותו היום כבר פעמיים. הנה קוסטה מסתובב! סבל מהרבה קצת. טולו, עובר טוב, מכניס את הכדור למורטה, שלא מצליח להרחיק אותה. הגול הזה יהיה... אבי מרחיק. פשוט ביתר יכולה לצאת קדימה, קריאה שולח, את בוזגלו. תראה את המהירות שם של פלומה, פלומה נתפנימה. הוא קונטה, הוא קונטה, פלומה נגיע מהצד השמאלי. וקונטה בועט. למער, והדיפה של ניצן, הכדור שינה כיוון, אבל ניצן הצליח להגיד בפ... תומאס, אבל מחוץ למסגרת. בדרך גם. ביתר מסרקת ללא שום רגשי נחיתות. גם קוסטה, כדור קצת בורח לו. מקבל אותו שוב, קוסטה! מחפש את הפנדל בכוח, בכוח. קוסטה נשאר לשכב על הדשא. קוסטה נשאר לשכב על הדשא, המשחק נמשך. מיד נראה עד כמה זה רציני. יכול שהוא נפגע, אבל התיקול היה נקי. קלטינס היה זה שאיבד את הכדור בהתחכמות מיותרת וגם זה שהציל פה גול בגלישה לקוסטה. יכול להיות שהוא נפגע, אבל מבחינת קלטינס לדעתי לפחות איך נראה את הריפלי, התיקול היה נקי. עכשיו זה מגיע, מגיע נקי. אבל הדריכה, שים לב, כן. רגל שמאל שלו, כן. מתעקמת, רגל ימין הוא לוקח את הכדור וברך שמאל מעקמת לדיאגו קוסטה את הקרסול. זה כואב, כואב מאוד, באמת. מה? שזה רציני. בוא נראה את זה מזווית נוספת. שוב, קלטינס הולך לכדור בוודאות. אין פה שאלה. רגל שמאל שלו. כישרון ענק. ויטולו. הולך על בעיטה, לא, מעדיף את המסירה. אריאס, מחזיר את זה לויטולו.
למר, יותר מדי כדרורים, עוד הגבה, וזה כל מה שאתלטיקו מסוגלת לייצר מהקפה מאבד. ויטולו, איזה כדור נהדר לתומה למר, מה עושה הצרפתי? מהזווית הזאת הוא לא מנסה להבקיע, ושוב סלגון יתר מנסה למצוא את קוקה במקום עוד פס ועוד פס ועוד רוחב. זה אחת הבעיות של תומה למר, שהכישרון שלו לא מוטל בספק, אבל הוא לא כובש מספיק, כי הוא פשוט לא בועט מספיק. אני מניח שאנחנו נראה שיפור בעניין הזה בעונה הבאה. בכל מקרה, שוב למר ועוד פעיל בדקות האלה, עכשיו הוא איבד, אבל הוא מספיק כבר. 16, הוא נכנס אז כמחליף וכבש. האם הוא בהרכב, האם הוא יעשה את הפעם נוספת על הפעם במדים של אורי בלנקו. למר טולו, שוב ממשיכים לחפש דוד קצת יותר טובה ועוד יותר טובה, וזה הולך לקורה והפסה. אבל שוב, זה דקות שאתה רואה את היכולת ואת העוצמה שלהם לגמרי. שוב למר, השחקן, הנה השוויון, לא, שוב איתמר ניצן מגיע ראשון, עושה כאן עבודה נהדרת. אז מי השחקן המצטיין שלכם? מיד, מה את יודעת? הספסל של אתלטיקו מדריד מאוד מודאג, הם לא יודעים עדיין מה בדיוק המצב של דירו קוסטה, אבל הוא ירד לחדר ההלבשה וממש עכשיו עובר עוד בדיקות. אבל לא רק זה מדאיג את אלצ'ולו, הוא מאוד עצבני, מאוד עצבני על איך שהקבוצה שלו משחקת, ורוב המילים שיוצאות מהפה של אלצ'ולו הם לא מילים שאפשר להגיד בטלוויזיה. אז אולי נראה בקרוב אנטלוויזיה. תודה רבה נטשה, וכמעט תוך כדי שאתם מעדכנת אותנו, כמעט מבוזר לפגש עוד אחד. אגב, את לא צריכה להתרגש יותר מדי מהמילים של צ'לו, זה בסדר. זה החוקר טוב שלו. כן, זה לא, אנחנו לא מצטטים, ואנחנו יודעים בדיוק מה הוא אומר. בוא ראתה עכשיו. זה קוקה עכשיו, מבחדו שולח נעל המשפוק, הסתמות נהדרת לקוקה, לא מספיק בדיוק. ירושלים, וגדי קינדה, להיכנס מקומו. כן, ופה יש פה יותר קהל מהמשחק פרישה שלו, גם דיאגו, גם סימונה, אפילו מוחא לו כפיים, עוד פרידה מרגשת, ולא יודע איך יגמרו אחרים, יוסי בניון ניצח את אתלטיקו. זה נכון. מנו סנצ'ס, ויטולו, קוקה, תומאס, יש לו בעיטות אדירות ממרחק, וזה מה שהוא עושה! איזה בעיטה של תומאס מרטי! ראינו אותו כבר, הוא נה כובש כמה וכמה פעמים בביתות. קוקה פותח רגליים. ויטולו שם. אין מי שיבד, אין מי שיעשה את הפעולה האחרונה. מורטה, קוקה. הם מטיילים ברחבה. בסוף זה ייכנס. איזה פעולות יפות של כדורגל. איך הם גורמים להגנה של ביתה. ניצא נשאר שם תקוע, אבל מציג את... שמע, הצלה מדהימה של איתמר ניצן. פשוט משחק הירואי שלו היום. איזה יכולת. שמע, ואבי וטל בן חיים שמים רגל גוף, אבל כשזה עובר גם אותם, האיש הזה נראה כמו שוער אירופאי בחלק גדול מהחלקים השנה. איזה עונה אדירה. מהרגע שהוא שמע ששטקוס אמור להגיע, ביתר קיבלה חיזוק. שמע, זו הייתה הצלה באמת מדהימה, המנגיחה הזאת של מורטה. זה כבר היה ברשת. איזה אינסטינקט. ירד נמוך, זה לא כדור קל לשוער לרגע כל כך נמוך. הזדמנות המתפרצת, קינדה עכשיו, הכדור הזה עובר, אבל עדן יוצא ומרחיק, עדיין לא נגמר. מנו סנצ'ס, אודרי. עכשיו טרפן חיים גם מטריף את מורטה, ויש שם שוב ריבים. מכניס כדור נהדר לתומה למר, הוא מחפש את השחקן הפנוי, ו... לא יאומן, פשוט לא יאומן איך אתלטיקו מחמיצה את כל ההזדמנות שלו. וכדור שקוקה בעיניים עצמאות אמור לעשות, ושים לב מה קורה ביאן ברמה התקפית לקראת השנה הבאה. כדור שם מתאם ברחבה, ואנטוניו עדן קולט אותו, והנה מגיע גם מהשיקה. לסיום, המחצית הראשונה, בית"ר ירושלים, לא תאמינו, ביתרון 1-0 על אתלטיקו מדריד, סגנית אלופת ספרד. מהשאר של האיש הזה, מאור בוזגלו. מחצית ראשונה טובה של ביתר, נכון שרוב הזמן אתלטיקו ביתר ירושלים
והוא מוציא לדרך את המחצית השנייה, אנטואן גריזמן במשחק לאתלטיקו, שני חלוצי חוד, למרות שגריזמן משחק קצת מאחורי מורטה, אבל למר ממשיך להיות השחקן הפעיל ביותר, השחקן החופשי ביותר, מספר 11, ועכשיו שני הצרפתים ביחד, גם למר וגם גריזמן, ינסו להחזיר את אתלטיקו למשחק, הם בפיגור 1-0, וזאת תהיה קרן בזכותה של אתלטיקו. עצה! שהוא נתן שם לקינגר, תם מלחיים עדיין על המדע. למר מעלה, ברגל שמאל, חומק שם על יד העבוד, תמוד טובה. ניסו להקל את מה שקורה פה, שהם מובילים על אתלטיקו מדריד. אבל השחקנים אומרים אחד לשני, יש לנו פה הזדמנות. אמנם משחק רבה וכיף ונחמד, אנחנו מובילים על אתלטיקו מדריד. אם נהיה רגועים, במיוחד בתחילת המחצית השנייה, נכניס אותם ללחץ, אפשר לעשות פה משהו מאוד יפה. אריאס, וכדור נהדר שמקבל מסאול, מורטה לא מצליח להגיע. פנדל. וכדור עונשין מ-11 מטר. ליאני, האם הייתה שם נגיעת יד של טל בן חיים? האם זה מה שליאני ראה? אולי בכל זאת היה כדאי להחליף את טל בן חיים במחצית, אתה יודע. אולי לא מהסיבה הזאת. אנחנו ממתינים לראות את ההילוך החוזר. יד ברורה. שניף את היד למעלה ומסיט את הכדור. אולי הוא לא נוגע, אבל ראינו את השתת היד. יאני ראה את זה. אין פה ור, כן, אתה יודע. גריזמן. אנטואן גריזמן, נפגיע בכדור עונשין מ-11 מטר בגמר המונדיאל. אנטואן גריזמן נחמיץ בכדור עונשין מ-11 מטר בגמר ליגת האלופות. אנטואן גריזמן, ננסה להכניע את איתמר ניצן, הוא עושה את זה בקלילות. הנה הריקוד המפורסם שלו, בנגיעה השנייה שלו בכדור. אנטואן גריזמן משווה כאן ל-1-1. פנדל מושלם, גריזמן שתי דקות על השלוש דקות על המגרש. קושי נוגע בכדור, אבל עושה מה שאף אחד באתלטיקו לא עשה עד עכשיו. בועט כמו שצריך לרשת. איזה פנדל. האם הוא עשה את זה בגמר מונדיאל? אתה יודע, איזה מתח ואיזה לחץ על הכתפיים. אז שהוא לא יעשה את זה פה בטדי. גריזמן... הגול האחרון של גריזמן באתלטיקו יהיה בארץ הקודש. זה אנחנו כבר יודעים. זה בוודאות. אולי לא האחרון... אולי זה לא היה האחרון. מיד כמו שהסכנה את הראשונה. היא הקבוצה היוזמת, היא הקבוצה ששולטת, וביתה נלחתת לאחור. תומאס פרטי, רודרי, סאול. לצמאל מגיע מנו סנצ'ס. גריזמן... פיצה תפנימה, קצת חלש מדי לחברו לנבחרת תומה לבן. סאול. כל הזמן הכדור האלכסוני הזה לאריאס. למה לקח את זה מגריזמן? מנו סנצ'ס. פרו. קצב עכשיו מאוד איטי. יעבוד לטובתה של אתלטיקו. עוד כבישה שם של מורטה, אבל הוא מצליח לקחת את הכדור פעם נוספת ולהשיג את הכדור. איבד את כדור, מסביב להרחבה, נראית אחרת במחצית הזאת. וביתר כאילו נגמר הכוח ברמה הפיזית. הוא, תראה מה ויטולו עושה שם. הולך הדקה, ויטולו! והכדור איכשהו מעשה סטן פעם, היו אומרים. יושבים במחצית הזאת. לא יודע מה קרה לביתר ירושלים. אבל נראה שמאוד התעייפו מהמאמץ במחצית הראשונה. זו הסיבה אולי לחילופים. ובינתיים, היו שם כמה עבירות בדרך, אבל המשחק לא עוצר, ובוזגלו יכול ללכת עד הסוף. בוזגלו! בוזגלו! ביתר 2, אתלטיקו 1, שער שני היום למאור בוזגלו. ומאור בוזגלו רוצה להגיד כאן דבר ברור לכל הקהל ולכל ההנהלה של ביתר, אני רוצה להישאר כאן. כן, מי שחקן ששם חותמת בערב הזה? זה האיש, זה לא האיש הזה שהבקיע פנדל, אלא בוזגלו, שאתלטיקו שכבה ושכבה ושכבה על ביתר ירושלים, וראינו שרק במתפרצות פה ושם ביתר יכולה להעניש. אז הנה מתפרצת כזאת, חטיפת כדור נהדרת, ותראה את הנגיעה הראשונה הזאת של בוזגלו. בוזגלו התחיל את המעלה. בוזגלו תחת לחץ של שלושה, משחרר את הכדור מהר, וזה יצר יתרון מספרי.
ואיזה סיומת בקור רוח, מוביל קרוב לרגל, לא נותן לשחקן שמאחוריו להלחיץ אותו, מקבל את הכדור מקינדה, בורח עם הגוף לרגל ימין כדי שהבלם שרודף רב לא יוכל להגיע לכדור, וזה נהדר בפינה הקרובה. שני גולים מרשימים מאוד של האיש הזה. 2-1 ביתר ירושלים. אגב, אם היה פה ור, יש מצב שהשער הזה נפסל, כי כאשר מוחלף גם בגוזג לא בחוץ, גם ברם, גם כלומר, גם בניון, כל השחקנים האלה שפתחו. וואה, איזה טעות, זה יכול להסתיים בשער שלישי כמעט. זאת תהיה קרן של פייט של תומאס פרטי, ממש מתנה ליעקב בריאון, לא ניצל אותה ל3-1. דולו גורש את זה, יד אומר יאללה, בקבוצה הזאת רק נשחק ככה בליגה. זה ההבדל, זה ההבדל. תומאס, רודרי, גריזמן, תומה למר יורד את הכדור מעל המשקוף, סוף סוף הוא מנסה לבנות שם. תגידו לו שגורש רוצה את זה הצלה אחת. הפעם הקודמת שסימיון היה בישראל עם אתלטיקו מדריד, זה נגמר בניצחון 3-0 על הפועל תל אביב בליגה האירופית. הפועל תל אביב שאותה אימן אז ניצן שירזי, זיכרונו לברכה. רודרי ממשיך לעבור, עוד אחד ועוד אחד, קוריאה. והנה גריזמן מקפיץ שם, איזה יכולת טכנית, הצלה גדולה של כחילה. ביתר ירושלים ב-25 דקות האחרונות זה לא דומה בכלל. בוא לא נשכח, השער היחיד של אתלטיקו מדריד, וזה האמת, למרות כל המצבים וההחמצות, השער היחיד היה בפנדל, לא במשחק שוטף. לא ירצו לי כל כך לזכור את המשחק הזה עד שאתלטיקו מדריד, אבל אין מה לעשות. אבל רגע, הנה הטעות של תלוי הלא, מצליח כתבו של דבר לרדת ולקחת, זה נגיעה הראשונה שלו. לא, הגיב דווקא יפה, כי טל בן חיים רצה לשמור על הכדור עם הגוף, וכמעט נדמה לי שזה היה למר שם, לחף את הרגל והסגיע אותו. לא, זה היה כמובן קוריאה. כן. גריזמן, למר, תוספת הזמן תהיה של 5 דקות. תומה למר, הרבה עבודה, אבל לא הרבה תוצרת מהעבודה שהוא השקיע כאן. אנחל קוריאה נגביע לרחבה, הוא היה לוקח הנביכה הזאת של סאול. כדור קצר מדי, ביתר ירושלים עם הכדור, אין שוער בשער, אפשר לבעוט, למה לא לבעוט? אוי, עדן ביתיים חוזרת בין הקורות, וזהו זה, שריצת הסיום. ביתר ירושלים מנצחת 2-1 את אתלטיקו מדריד, צמד של מאור בוזגלו, ואנחנו נרצה לזכור בעיקר